שלום רב לכם. יוסלה שוחמכר היה הילד של כולם. מדינה שלמה שאלה איפה יוסלה, ויוסלה נעלם עד שהמוסד מצא אותו. יותר מ-50 שנה יצאו מאז, והסיפור הזה עדיין לא מרפא ממנו. שלום לך. איך אני אקרא לך? איך אנשים קוראים לך היום? יוסף, יוסי... הכי פשוט, יוסי. יוסי קוראים לך? לא יוסלה. יש עוד מישהו שקורא לך יוסלה? כן, אתה יודע, אנשים או שנזכרים, נתפסים ויוסלה, אבל זה בסדר, זה עובר. וכשאתה מגיע לאיזשהו מקום ואומר יוסף שוחמכר, אז מישהו עוד מזהה? כן, אבל צריך מזהה ושואלים אם אתה קשור, ובדרך לפעמים, אם אני מבין שאני נופל על מישהו שלא מבין בדיוק, אני אומר לו, כן, קרוב משפחה, ובזה זה נגמר. כן, כי יש אנשים שלא מכירים אפילו את העניין הזה. כן, כן. מדינה שלמה עקבה אחרי זה, וזה לא היה, למרות שגם ראיינו אותך לא פעם. כן. מה הסיפור? לטעמי הסיפור הוא פשוט, רק שהוא הסתבך באיזשהו שלב. סיפור בעצם ויכוח, נקרא לזה, שתחילתו, פנים משפחתי, על מהות החינוך של הילדים, בין הסבא לבין ההורים. ובאיזשהו שלב לוחשים על אוזנו של הסבא, לא רק זה שהחינוך לא יהיה דתי עמוק, אלא גם ששומו שמיים, ההורים רוצים לחזור לרוסיה. למורסיה, כמובן שזה שמשם שקר. הם באו. שמשם רק באו ב... מתי? ב-58. אוקיי, ואתה בן כמה היית אז? אני יליד 52, בן 6-7. אז היית ממש... ממש צעיר, כן. זאת אומרת, באנו, התנאים היו תנאים קצת יותר קשים מה שמקבלים היום עולים, לא היה בדיוק להורים איפה להיות, והמזל הטוב היה שהסבא והסבתא כבר היו בארץ לפני כן, והייתה להם דירה במאה שערים. כן. חוב בערן, מי ש... בדיוק באתי לשאול אותך למה בכלל היית אצל הסבא. וזה היה כמעט טבעי, שהיו קשרים נהדרים בין הסבא לבין ההורים שלי. עוד ברוסיה גרו ביחד, כנהוג בה... הוא סבא מצד אבא או מצד אמא? מצד האמא. מצד אמא, כן. ובעוד הם... מחפשים את מקומם, איפה לשים את הראש ואיפה תהיה פרנסה, אז היה אחותי, שמו אותה במוסד של חב"ד, ואותי אצל הסבא, הייתי הנכד הקטן, האהוב, כמו שאתה מבין. כן. ומשם הסיפור הסתבך. עכשיו תגיד, היה לך טוב אצל הסבא כשהיית ילד קטן? כן, בלי סוס, זאת אומרת, אז זה יכול להיות רע להיות אצל הסבא. רגע, ההורים גם היו? לא. לא, לא, לא. ההורים... זאת אומרת, הם יפסנו אותך לאיזה זמן אצל הסבא. כן, לזמן, עד שהם ניסו למצוא את מקומם, ומצאו בסוף. כן. בחולון, אבל לקח זמן, דירה, לא ישר. אבל זה גם כן קצת. זה לקח... קשה, נכון, שלוקחים ילד ושמים אותו אצל הסבא. כן, אבל זה היה די... הייתי אומר, טבעי, זורם, סך הכל היינו עם הסבא והסבתא ברוסיה ביחד. כן. נהוג במשפחות הרוסיות האלה, שכל השבט נמצא ביחד. ולהיות עם הסבא בבית שערים, תנסה לחשוב, הסבא הולך עם הנכד. אתם הייתם משפחה דתית בבית? אנחנו לא. אמא שלי ואבא שלי הם לא היו דתיים. שאר האחים והאחיות של אמא היו דתיים, אבל הפלא ופלא, ברוסיה, הסבא והסבתא, אנחנו היינו איתם, והוא לא היה עם הילדים האחרים. כך שהייתה אידיליה די טובה, למרות שהם לא היו דתיים, אבל כיבדו. כיבדו את הדלקת נרו. אני שואל אם היה לך קשה מבחינה זאת, של להיות פתאום בבית דתי, למרות שאתה עוד היית קטן. לא, ילד קטן. עזוב, הסבא הולך איתו בתוך השוק, הולך לבית כנסת. והילדים עושים בשקר. ובשבת נותנים לך להריח את הטבק המזעזע הזה, וסוכריה, וכל מה שזה. הנה, יכול להיות רע לילד. נו, ואז הם שמרו. ובכלל הריח של המאפייה המפורסמת של ברמן במעלה רחוב בערן. ואז הם שמעו שרוצים לקחת אותך בחזרה לרוסיה. ואז סיפר להם חבר טוב את הסיפור שלא היה לו ידיים ורגליים.
דרך אגב, במאמר מוסגר, זה כל כך הטריד אותי כשעמדתי על דעתי, וקשריי הטובים עם איסר, שאני... איסר אל כמובן. כן. הממונה על שירותי הביטחון. כן, כן, אחרי הרבה שנים והיינו בקשר נהדר, ויום אחד שהייתי אצלו, אמרתי לו, איסר, אני חייב לשאול אותך שאלה, זה מטריד אותי. אני מאמין להורים, אני מאמין לכולם. היה או לא היה מכתב, כי הסיפור היה שגם אמרו שהיה מכתב שנשלח לשגרירות הרוסית, שבה ההורים אומרים כמה שקשה להם. זה הספר שישראל כתב על כל העניין. וכמובן שישראל, דוקו אסרטיבית, נתן תשובה, לא היה ולא נברא, וגם אמר, נו, ונראה לך שאם זה היה, אז איך הוא אמר, בן גוריון היה נלחם על זה. כן. ואני חושב שתשובה יותר מוחלטת מזה. ואז? נדמה היה שהולכים לקחת אותך, ואז מה? סיפרו לסבא סיפור, ובעצם נכנסה לתוך העניין הזה, אני קורא לזה כנופיה. חרדית, קיצונית. יותר ממנו? הוא לא היה קיצוני. הוא לא היה ברסלב. הוא היה חסיד ברסלב, אתה יודע... עם הקסקט. אז נכנסו הוא לא רקד על הגגות של המכוניות, אז, אבל לא יחסית ברסלב אמיתי. אז נכנסו לנתוריקרטה? הם נכנסו לעניין של להציל ילד, ובעצם מהשלב הזה הוא כבר לא ידע איפה אני, מהר מאוד, הוא לא ידע איפה אני, והם בעצם זה קרדום לחפור בו. לקחו ילד, שם שמיים, שכנעו את עצמם שהסיפור נכון, ומכאן זה הפך, לסוגיה פוליטית. אתה זוכר את הרגע שלקחו אותך? זה היה מישהו שאתה הכרת? כן, בוודאי, זה לא היה כל כך דרמטי. זה היה, אני זוכר, מוצאי שבת, בבית של הסבא והסבתא, הגיע גם האח של האמא, הדוד, שלום שטרקס, האח הצעיר, ו... נדמה לי אפילו שישבתי על עדן החלון, שמשקיף לרחוב בערן, אבל, פשוט אמרו לי שההורים... חוזרים לרוסיה ולשמד, עכשיו שמד לחילונים שכמובן זה בעצם להתנצר. אני לא הולך להסביר את זה. הם ישר אמרו לך איזושהי סיבה אידיאולוגית, כן, למה כן. לוקחים אותך? עכשיו תחשוב שאני כבר עוד מעט שנה גדל בחדר במאה שערים. כן. חינוך מאוד מאוד מסוים. עוד להתנצר, לא בר מצווה. לא, בגיל 6-7, לא. אבל עדיין כן. תחשוב בין להתפלל לאלוהים וללמוד בחדר. לא, אבל זה מעניין שהם ישר נתנו לך איזושהי ישר סידוק. ישר נתנו לי ישר סיפור, ולמה לא להאמין לסבא ולסבתא ולא להאמין לדוד. ומאותו רגע הייתי תיק נסיעה. כי זה די בעייתי מבחינת היחסים שלך עם ההורים. לא אמרת, אני רוצה לשאול את אברים הקודם? לא. האמנת ישר לסבא שלי? ממש האמנתי, כן. אני חושב שה... אז מה, האמנת שההורים שלך רוצים לקחת אותך לשמד? כן. זאת אומרת... אז היית נגד ההורים באותו רגע? הייתי נגד ההורים. אני חושב שלולא השכנוע העמוק הפנימי, אפשר להגיד, התהליך המיסיונרי הדתי שעברתי, שבעצם שאני חייב לעשות משהו... למען שמיים ונגד נגד ההתנצרות, אני לא חושב שהיו מצליחים כל כך, בצורה קלה כזאת, להוביל אותי במשך כמעט 3 שנים. תגיד, מי הייתה רות בן דוד? רות בן דוד היא דמות כמעט נשמעת כמו עבודה. היא בעצם הגיורת המפורסמת. שמבחינתי היא הייתה האיש הרע בסיפור, האיש הרע במובן של... אני עברתי בין הרבה מקומות, ובטח לא ניכנס בתוכנית הזאת, בין הרבה משפחות בירושלים ובהרבה מקומות בישראל. שהחביאו אותך. שהחביאו אותי, ואחר כך גם לחוצה. כולם מתוך הנחה שצריך להציל אותך, כן, נשמע. ודאי, ודאי, ודאי. כן, ודאי, ודאי. כולם מתוך הנחה שצריך להציל ילד משמד. והיא, זאת אומרת, אני מהר מאוד בתור ילד, היה לי את ההומוסטזיס, אתה יודע, אתה מגיע למשפחה, מהר מאוד מתארגן, נוחת על 4, מה שנקרא, כמו חתול, וכל פעם שהיא הגיעה, אני ידעתי שההומוסטזיס הזה נפסק, ועכשיו הולכים להרפתקה החדשה. אז מבחינה זאת, לא שפר עליה גורלה, שאני... מי היא הייתה? מה, תמיד אומרים גיורת, מה, אישה מצורפת, מה היא הייתה לפני כן? היא הייתה, חזרה בתשובה, היא הייתה בעצם במקור שלה,
היא הייתה לוחמת ברזיסטנס, במחתרת הצרפתית. כן, לא יהודיה. לא, נוצריה, שחזרה בתשובה, נפרדה מבעלה, ומי שהחזיר אותה בתשובה, שטף את מוחה עד הסוף ואמר שהיא נועדה לגדולות, ואז חיברו אותה לפרויקט ההדרה של עם ישראל, להציל נפש יהודית. ושזה okay. בעצם, מה יותר מזה יכולה לעשות בתור גיורת, לא רק סתם להצטרף לעם היהודי, אלא כמעט להיות קרוב לאלוהים. וגם הבטיחו לה שהפרויקט, שההצלחה שלה, היא גם תתוגמל בשידוך נאות, שזה סיפור בפני עצמו, עם הרב אמרם בלוי. ואז היא התחתנה עם הרב אמרם בלוי, שזה בכלל, אם אתה... מנהיג אגודתי, המנהיג נוטורי קארטה. המנהיג הבלתי מעורר, או שאם אתה בודק את זה בסנריו של החרדים, גיורת לא מתחתנת עם רב כל כך גדול. זה second best. וידוע גם שהם התחתנו ונידו אותו מתוך 100 שערים. זאת אומרת... כבר לא נולדו להם ילדים. לא, הוא היה כבר... הוא היה ישיש. תחשוב על המהלך גם מבחינתו, שהוא התחתן למרות כל מה שהיה, נידו אותו מתוך 100 שערים ושלחו אותו לגלות לבני ברק. זאת אומרת, גם מבחינתם כנראה שקצת עבר את הקו. עכשיו תגיד, היא האישה ש... הבריחה אותך לחוץ לארץ. בסופו של דבר, עד ניו יורק היא באה איתך? או עד אירופה? לא, ניו יורק זה היה סוף. היא תמיד, היא בעצם פגשת אותו פעם ראשונה בצפת, איזושהי משפחה, בצפת העתיקה, משפחה דתית, חרדית. אחרי זה פגשתי אותה בבני ברק. שם זייפו את הדרכון, צילמו אותי בגדי ילדה. הלבישו אותך בבגדי ילדה. והיא הובילה אותי לשוויץ, ואחרי זה לצרפת, ומצרפת לניו יורק. כן. עכשיו תגיד, היא אי פעם הועמדה למשפט? תראה, פורמלית כן. היא עומדה למשפט, אבל אני גם זוכר את זה טוב. והיינו בניבל במגרש הרוסי, היינו שם, ההורים שלי ואני, ונקראנו לפני המשפט לחדרו של גדעון האוזר, נכון לברכה. היועץ המשפטי לא נמשלה. כן, אני זוכר את המשפט שאנחנו עומדים שם, והוא אומר להורים, אתם את הילד קיבלתם, עכשיו אנחנו צריכים להירגע במדינה. אוקיי, למה זה גם מעניין מה שאתה עכשיו אומר? כי יש מין רכילות כזאת שהיא בעצם הייתה סוכנת המוסד. לא, אני לא יודע להגיד סוכנת, אבל... שהייתה סוכנת המוסד, ולכן לא העמידו אותה למשפט. מה שאיסר אמר בעבורת הימים, שכחלק מה... כמובן שהיה קשה לפצח אותה, הסתכלת על הספר, עיינת בספר של איסר, אבל הוא גם סיפר לי את זה, שהוא כמובן פגש אותה בצרפת, במהלך שבו לשבור אותה. הציעו לה. זאת אומרת, הוא כל כך התרשם ממנה, ולא רק הוא בחורנו. מהיכולת שלה לעבור מזהות לזהות, להבריח ילד עם דרכון מזויף בלבוש של ילדה. זה לא רק זה, זה היה אחד הסיפורים, אני לא יודע אם יהיה לזה זמן להיכנס לו, אבל שעלו עליה. עלו עליה, ואז מדווחים לאיסר, שכן, על אותה אישה שאמרתם לנו לעקוב, אנחנו עוקבים, והסבירו להם, שהיא אישה דתייה, חרדית. ואז הדיווח שמגיע לאיסר הוא ש... זה נכון, זה מתאים לתיאור, אבל זה לא יכול להיות שאישה דתייה, א', אישה נערה, עוצרת נוסעת בצרפת בטרמפים במסעיות בלילה. תגיד, היא הייתה קצת קוקו? אקסצנטרי, שונה, מוזר, איך תגדיר אותה? היא הייתה... לא, אני חושב שהיא הייתה מודעת למה שהיא עושה. היא הייתה חדורת אמונה. מה שנקרא, שתפו אותה את דעתה מהמסע לתפחיים. זאת אומרת, היא הייתה לגמרי שפויה במה שהיא עשתה. היא ידעה מה שהיא עשתה. היא האמינה בכל דבר. עכשיו, תראה, היא הצליחה, מה שנקרא, לסובב אותם לא מעט את בחורנו במהלכים שלה. עכשיו, יש עוד מסתורין אחד שנחשף בעצם רק בשנים האחרונות כאפשרות, וזה הקשר בין פרשת יוסלה לפרשת סובלן.
לי, אני לא יודע להגיד לך על זה. אתה יודע, אבל על מה אני... כן. תראה, סובלן היה יהודי אמריקאי, פסיכיאטר שהואשם בריגול באמריקה, הכחיש, ברח לישראל, וישראל גרשה אותו. זה קרה בדיוק, אפילו באותו היום, או בטח באותו שבוע, נדמה לי באותו היום, שבו באורח פלא שלטונות המשפט בארצות הברית, רוברט קנדי בעצמו, הרשה להוציא אותך מארצות הברית. אתה היית בארצות הברית, נכנסת, יש איזו משפחה, היא אומרת, סליחה, זה הבן שלי, מה פתאום המוסד לוקח אותו ממני? נכון, הסיפור הוא שאיסר ברבות השנים גם דיבר על זה, אני חושב שזה פורסם, שאחרי שכבר ידעו, מצאו אותי, זאת אומרת, לקחו אותי, לשגרירות, והייתי תחת השגחה, התעוררה להם בעיה. עכשיו איך מוצאים את הילד? מה פתאום ש... לא רק זה, אלא גם ה... מי זה הילד? המשפחה שהייתי אצלם, הגטנרים, מסתבר שהם פנו בתלונה למשטרה ואמרו, באו בלילה, זה היה מוצאי שבת, וחטפו לנו ילד. כן. ומה שאיסר סיפר ש... והנה יש בעיה, איך מוצאים את הילד? נכון. ו... אז זה מתקבל על הדעת שהיה איזה דיל עם סובלן. אני לא יודע, מה שרק אני יודע, מה שהוא סיפר, שבאיזשהו שלב, כשלא צלחה דרך עם אח של קנדי, כן, רוברט לוין, כן. הוא עם טלפון לאי ביורמן, הגדר. השגריר. שגריר. כן. והוא אומר עם טלפון לאי ביורמן, ומתחיל לדבר איתו, איסר יודע לדבר בצורה אסרטיבית, ואי אומר לו, איסר, אני אתקשר אליך, כי הוא יצא אליו בטלפון כן. הרגיל. ואיסר אומר, לא, לא, הבן גוריון, כך הוא אומר, בן גוריון, לא בן גוריון, יפנה לאום ויגיד שהארצות הברית תומכת בחטיפת ילדים, ונתן שם ספיץ שלם. אני לא יודע, יכול להיות שהדברים קשורים, אבל זה מה שאיסר לפחות סיפור. כמה זמן היית בארצות הברית? בארצות הברית הייתי מעט, 3 חודשים. והיו נחמדים אליך? כן, משפחת גרט היה בסדר. כן, הייתה בסדר. כן. וכשחזרת להוריך, את הרגע הזה אתה כבר שחזרת 1,000,000 פעמים ברעיונות אחרים. כן. נו, מה? תראה, תמיד שואלים אותי איך זה קרה, המהפך הזה. ברגע, תראה, אני הבנתי שהעסק נגמר או ש... הסיפור הגיע לדד אנד ברגע שאותו כנראה בחורינו הטובים בבית משפחת גרטנר בוויליאמסבורג שאל אותי דקה לפני שאלו אותי על המכונית שלהם נחמן שטרקס, אתה יודע מי זה? ואיפה אימא שלך? כמובן שהיה לי סיפור כיסוי אימא שלי בארגנטינה ואני לא יודע מי זה נחמן שטרקס. באותו רגע אני הבנתי שזה הסוף ועכשיו ברגע, ואני נלחמתי עם עצמי שהייתי בכמה ימים. כי בסך הכל היית בעד זה שמצילים אותך מהוריך. וברגע שראיתי את אמא שלי ואת אחותי, זה לקח דקות שם, הפגישה הזאת, איפה הנצרות ואיפה אמא שעזבה אותך והלכה לרוסיה. ופתאום הבנת שזה... וזה לקח לי מהפך של דקות להבין ש... היה כלא היה. הכל היה הזוי. תגיד... זה השאירה לך איזה טראומות לחיים? זה צריך לשאול פסיכיאטר שיפה. כי מה עשית מאז? היית בצבא? הייתי בצבא. היית קצין, נכון? כן, בתחילת התותחנים. ויש לך משפחה? כמה ילדים יש לך? יש לי משפחה, 3 בנות, נשוי לאיתה. כן. 3 בנות. והם שמעו את הסיפור הזה 900 פעמים? הם שמעו עד לסובה, ואפילו שאתה יודע, ב... בתיכון, בבית ספר, הם עושים את השורשים. כן. אז הם עוד זכו ללכת ולראיין את איסר. כן? כן. אז כן. הם עשו עבודת שורשים טובה. מה בעצם השפיע עליך יותר? העניין עצמו או הסיפור שבעצם מלווה אותך כל החיים? אתה... תראה, הסיפור מלווה כל החיים. התובנות שלי מהסיפור הם בניגוד אולי להערכה של אנשים, או מפתיע שאני צריך לסנוע את הדתיים ולהיות באגודה להילחם בכפייה דתית וכל שאר הדברים.
שזה עשית או לא עשית? לא עשיתי. הרי ביחסים בין דתיים לחילוניים לא הייתה בעצם פרשה מסעירה יותר, והחרדים מאז התחזקו מאוד. כן, עכשיו רק, איך אומרים, כשמתחילים לדבר חילוני לעניין הזה, ואתה מתחיל להבין, זאת אומרת, רגע, א', הייתה בו איזושהי כנופייה הזויה, שהצליחה גם, לא שזאת בעיה שלי, אבל הצליחה לגרום נזק עצום לחרדים עצמם, לחרדים הנורמטיביים. נכון שהייתה סחף מסוים בקהילה הדתית, הדתיים באותה תקופה, אבל אני חושב ש... זאת אומרת, אם אני מסתכל ולוקח את התובנות, אני אומר, שמה, סיפור שכזה, מתאר לך שאיזה שנאת אחים זה מביא, והחוכמה בדברים האלה זה לא להגיד, אוקיי, אם יש שנאת אחים, בוא נעשה קרדום לחפור פה ולהגיד, רגע, זה כולם, זה כנופיה מסוימת, כן, אז יש לי על הלב, על הגיורת, ויש לי על הדוד שלי שעשה את זה, ואותם מנוולים ש... מי היה הרב מנדלסון ש... הרב מנדלסון הוא הרב של קוממיות, שהייתי אצלו כמה, תקופה קצרה. חלק מתקופת החטיפה היית אצלו. חלק מתקופה, כן. כן. ולמה התקשרת אליו עד כדי כך שאחר כך גם הלכת להלוויה שלו, או לשבעה שלו, או משהו? כן. הייתי אצל בן אדם בבית. לא היכה אותי, לא יריב אותי, לא הכניס אותי לחדר, אתה יודע, כל הסיפור. היה נחמד אליך. זה היה אנשים שיכול להיות שזה בעיה שלי, אבל אני דיברתי עם... אני עם השנים, אתה רואה, שרות לבנות, אני עם השנים, זה היה לי באינישטיב שלי לדבר עם הרבה מאוד אנשים שהיו קשורים לצד הזה, דווקא מהחרדים. אפילו הייתי אצל משפחת גרטנר. כדי להבין, באמת אותה שאלה של איך ייתכן שאתם חוטפים ילד ואוהבים גם דברים. ואני לא מסכים למה שהם אומרים, אני לא חייב להסכים, אני יכול להבין את התובנה שלהם. אם אני לוקח כמחנה משותף, שמה, לנו באו עם אישו שאומרים, שמה, יש ילד שצריך להציל אותו. מישהו הרוויח מזה? כסף? אני חושב שכולם הפסידו, לא, כסף בטח שלא, אבל כולם הפסידו. אני אפילו יכול להגיד לך שהיו ימים קשים לחרדים, לא שאני מרחם עליהם, לאסוף תרומות בקהלים שלהם בארצות הברית ובעולם, כולל הגיעות, כי הם אמרו, חבר'ה, אתם השתגעתם, אתם תראו לאן הבאתם את הוויכוחים בין היהודים. הגרטנרים, שהייתי אצלם לפני לא הרבה שנים בארצות הברית, ועוד הספקתי לדבר עם האימא, אתל, וזה שבט, שבט שתבין, שאני הייתי אצלם כמה שנים, הם היו מעט. הם יודעים מי אתה. כן, הם היו 120 ומשהו. כן. תשמע, הם אומרים לי שהמנוולים, שהיה קבוצה, נדמה לי שזה חלק מקבוצה, נדמה לי שקראו להם המלאכים הלבנים, שזה קבוצה עוד יותר קיצונית בתוך מטורקה, נדמה לי. והם הלכו ליויליש, האבא, של הרב, של הרב, ואמרו, ביקשו בתמיכתו, כי הם הסתבכו. אז כמובן שהוא לא היה נגד, אבל הוא אמר, אתם ביקשתי ממני רשות לפני? ואני חייב להספר עוד סיפור, שתבין את האיזון. אני, יצא לי להיפגש עם הרב גרוסמן. כן. ידוע. הוא אומר, סטור ראשון, בסוף הפגישה, עניינים לגמרי אחרת, איש נהדר, איש נפלא. הוא אומר לי, אתה מכיר את השיטה של פוטי דדור, שמלווה אותי ביציאה, והוא אומר לי, אבא שלי יודע שאנחנו מפגשים, הוא ביקש ממני שתבקר אותו. הייתי שם חבר שלי, הרב ישראל גליס, גרות ידוע. שמע, מה הרב גרוסמן מבקש שמבקר את אבא שלו בירושלים? מה הבעיה? נעלה לירושלים. שמע, אני מגיע לירושלים, ובואו ננסה לקצר את הסיפור הארוך. כן. נפגשים אצלו בבית, והוא יושב עם הסטנד וקצת לומד, בכל אופן, כמעט הדרת כבוד שם אתה יושב. הערב מתחיל לרדת, וחברי הרב גליס אומר לי, קימזך. בוא נלך לפני שיחטפו אותך. בסדר, היינו, ביקרנו. כן. כמובן, אנחנו קמים, ואז הוא קם. ואתה רואה, הוא נמוך היה על זה, ואז הוא קם.
ואתה רואה שהוא מתחיל לכעוס. אדם היה מבוגר. תקשיב טוב לסיפור שאני לא ידעתי אותו, הקהילה החרדית לא ידעה אותו, וגם הרב גליס לא ידע אותו, והוא קצת חקר את העניין. הוא אומר, לדוד שלך קראו לו שולם. אני אומר לו, כן, שלום שטרקס. ואז הוא מספר שהוא היה הרם בראש הישיבה של בראשון של חב"ד, דוד שהיה חבדניק. הוא אומר, ניגש אליי הדוד שלך עם עוד בחור ישיבה ושואלים שאלת רב. יש ילד שאפשר להציל נפש יהודי, אבל צריך להרחיק אותו מההורים. והתשובה היא כן או לא? ומה עושים? והתשובה היא כן או לא? לא, והתשובה הייתה לא, אבל לא שם לו. הוא אומר, אני אמרתי לו שמצוות כבד אביך ואת אמך היא קודמת לכל. יוסלה. ואז הוא אומר, ואחרי זה הוא ישב בתפיסה. זאת אומרת, אז זה אפרופו חילונים דתיים. תודה רבה שבאת אלינו. תודה גם לך. להתראות. להתראות. תודה רבה לכם הצופים בבית. אנחנו נתראה בפעם הבאה.